אז אהלן, היום אני אעשה לכם סרטון על סוג של ממתק שראיתי, חשבתי שזה יהיה מעניין. אז קניתי את זה ב-100 ין שופ, שזה חנות ב-100 ין, שזה בערך דולר, וזה פשוט בצורת מזרק כזה, ובפנים יש סוג של משהו מתוק, ממה שהבנתי. אז בואו נפתח. סך הכל כל עטיפה חמודה עם הדמויות של ילד וילדה. מאחורה יש הסבר על הפקק. ונפתח. אוקיי, אז יש פה את הפקק, ככה נראה המזרק, ובואו ננסה את זה. אני לא אצליח לפתוח, הנה. אוקיי, אז זה מזכיר לי את הממתקים האלה שמוכרים בקניונים, ו... עם שוקולד או שוקולד לבן, אבל זה בעיקרון סוג של ג'לי או מים מתוקים, אני לא יודעת, אז פה אני אנסה לטעום. וואו, וואו, זה ממש סירופ עבה מתוק, נראה לי זה בטעם תות או מסטיק כזה, מאוד מתקתק. נראה, יש פה טונה של קלוריות, מה נראה פה? לא, לא כתוב בינתיים משום מה, אז לא נורא, זה מאוד מאוד מתוק, מלא סוכר, אבל מעניין. אז זהו, זה כל הסרטון, רק רציתי להראות לכם את הממתק. דווקא יש לי פה כפית עם רעיון נהדר, חשבתי שאני אפתח לכם ואני אראה לכם את איך זה יוצא, כי זה לא, מהראש המרשני זה נראה לי כמו, איך קוראים לזה? ג'לי? ג'לטין כזה? אבל זה סירופ ממש, כאילו, כמו שאתם רואים פה, זה סירופ. וזה הכל. זהו, זה כל הסרטון. מה שרציתי להראות לכם. זה די טעים, זה משכיל, אתם מכירים את הסוכריות על המקל האלה? בצורת תרנגול? זה מה שמזכיר לי, הטעם הזה. זה כאילו ממש סוכריה של פעם כזה. אז יאללה, זה כל הסרטון, ביי.